טוב, אז מה כל חברים, כאן אינביזיבל פלייר, או בקיצור רוני. היום בסרט אנחנו הולכים לפתוח את כל הבטל פאס של בוקספוג. כן, האמת שזה לא מעכשיו, זה מלפני איזה שבועיים, אבל בסדר, תחשבו כאילו זה עכשיו. האמת שזאת הייתה אחלה פתיחה, אז פשוט בואו נתחיל. אז קודם כל אני לוקחת פה 100 קרדיטים ועוד 100 בלינג, ומלא כסף, ועוד 100 קרדיטים ועוד 100 בלינג וסיכה, וואלה, סיכות של בוקספוג שמעו קטלניות באמת, ועוד 1000 נקודות כוח ועוד 2,000, כאילו בתכלס 2,500. אז עכשיו בואו ניקח עוד 100 ועוד 100, כמו שאתם רואים אני ממש קרובה לקרוב, וסטארדרופ אדיר. אוקיי, לא קיבלנו כלום. עוד סיכה, עוד 2,000 קוינס שזה מלא. יצא לי, טוב, 100, עוד סטארדרופ, כלום. האמת שלא שככם, אני קניתי את זה רק בשביל, איך קוראים לזה, סקין של סקווידוויד, וואלה סקין מטורף, ושכמעט את כל הסקינים של הבוקספוג, חוץ מהסקין של דריל, שכנראה שלא יהיה לי אותו גם בחיים, כי נראה לי שאי אפשר יותר לקנות את הסקינים של הבוקספוג אחרי העדכון, אבל בסדר, אני אפסיק לחפור בו ופשוט נמשיך. יש לנו עוד סטארדרופ נדיר, עוד, אוקיי, יש לנו פה עוד 300, לקחתי או 100, כמו שאתם אומרים, לא מלא שלי 1,000 קרדיטים, כי יש לי את כל האפיקים, וזה פשוט בטוח שאני אקבל את קרו. טוב, עוד סטארדרופ אדיר, ווואלה סקין להאנק, וואלה סקין יפה האמת, אבל אני לא אוהבת את האנק, אני בקושי משחקת איתו, ויש לנו פה עוד סטארדרופ, נו. טוב, אני אחכה קצת עם 1,000 קרדיטים, ופשוט בואו נמשיך לסטארדרופים. אני אומרת את זה כאילו זה עכשיו, אבל בסדר, מה אני אעשה? אני צריכה לעשות דמו. כמו שאתם אומרים, חסר לי 100 פחות, חסר לי איזה 33. כמו שאתם רואים, 4 יהלומים. טוב, יש פה עוד, איך קוראים לזה שכתי עכשיו? סטארדרופ, כלום. לא יודעת מה קורה. אוקיי חברים, והנה יש לנו את קרו היפה שלנו. כמו שאתם רואים, גם הייתי יכולה להחליף אותו, אבל לא החלפתי, וממשיכים למדים. אני פה אקח את ביירון, אני אחסוך לכם את זה, כי אני יודעת מה לקחתי. האמת שאני קצת מתחרט על זה, כי הייתי יכולה לקחת את טרה, ואני חושבת שהיא יותר טובה, אבל בסדר. יש פה מהבלינג, עכשיו בואו ניקח את 1,000 קרדיטים. זהו, נחמד. פה יש לנו עוד נדיר, וואלה כלום אחי, עשרות הנדירים. אוקיי, סיכם 1,000 קוינס, 100 בלינג, 1,000 קוינס עוד, 100 בלינג, סטארדרופ, כלום, 30 קרדיטים, יופי נחמד. אוקיי, נדיר, עוד 100, סיכה, עוד 100 בלינג, עוד, מה קורה כאן? לא יודעת. אוקיי, פשוט תראו מה נשאר לי גם אגדי וגם עוד סטארדרופ שם בצד. טוב, יש לנו פה עוד סטארדרופ שלא יצא לי בו כלום, ועוד סטארדרופ, עוד 2,000 קוינס חברים, וסיכה. וואלה, גם סמל שחקן שם יפה מאוד. טוב, עוד 100 בלינג, עוד 1,000 קוינס, עוד 1,000 קוינס ועוד 1,000 קוינס, זה 300-500 קוינס שזה מלא, זה גם ממש טוב כל הקוינס. טוב, לקחנו פה 200 קרדיטים, פה ניקח את הסקין של סקווידוויד, וואלה, לא שקר לכם שקניתי את זה, הייתי בטוחה שזה מה זה יפה, ואני קצת פחות אוהבת את הסקינים, אבל זה עדיין סקינים מטורפים, כאילו באמת שבורים, מי שלא קנה אותם, לא יודעת אם הפסיד, כי בטח מפסידים כסף מלקנות, אז כאילו, טוב, לקחנו פה עוד סקין, הכחול, הוא יותר נראה לבן, אבל נראה לי שכולם מלבן, לא, אוקיי, טוב, עכשיו ניקח פה גם את הסקין השלישי, פשוט סקווידוויד מורטיס,
קיבלנו סמל שחקן וסיכה, וואלה סמל שחקן קטלני, וקיבלנו גם תואר שחקן, מה זה משנה. אוקיי, יש לנו פה עוד סטארט-אפים, אבל אני לא לוקחת אותם, לא יודעת למה. אוקיי, עכשיו יש לנו פה אגדי. טוב, בואו נפתח את האגדי בעוד 3, 2, 1. וואלה, 500 קרדיטים, קיבלנו את ביירון חברים, וואלה זה היה ממש מתאים, ולקחנו את ביירון. האמת שאני ממש התלבטתי כאן, אבל בסוף לקחתי את ביירון. אני חושבת שכולם שם יותר טובים מביירון, אבל בסדר, כבר לקחתי. ובוא, את מי נבחר? טוב, אז בחרתי את אמבר, כמו שאתם רואים. נשאר לנו פה עוד קצת סטארט-אפים, ווואלה הסקין של קרו, שוואלה סקין מאוד יפה, אבל פתאום כאילו הופיע לי בחנות. והנה שתי הדמויות החדשות שלי, ביירון וקרו. עכשיו אני משתקת אותו, וואלה תראו כמה קוינס וכמה נקודות כוח. זה נותן מלא שדרוגים שקונים. ווואלה קניתי לו פה כמה גירים, גיר אחד וגאדג'ט, ווואלה תראו את כל הסקינים שיש לי קרו. וואלה הסקין מאוד נחמדים, אבל כן, וואלה זה סקין קטלני כאילו. ווואלה זה קצת חונק, אז אני נראה לי אעביר את זה. כמו שאתם רואים עדיין היה לנו את כל המודים האלה, וכן. עכשיו נעשה בעצם משחק עם קרו, אז בואו באמת ננסה אותו. בדייג מדוזות. וזהו, כאילו, בואו עכשיו נראה מה קורה כאן. וואלה קרו הוא לא כזה טוב לדייג מדוזות. אני גם מצטערת אם אתם שמים לב לכל התקיעות, כאילו, פשוט מה אני אעשה, יש בזה מלא רעש ואני רוצה שזה יפריע לכם, אז אני יוצרת את זה מדי פעם. כמו שאתם רואים, כמובן שאנחנו ננצח, כי זה מול בוטים, כאילו אין סיבה שנפסיד. כאילו עם השדרוג של קרו הוא כן היה טוב, הוא היה סבבה. אני פשוט גם זה משחק ראשון שלי עם קרו, כאילו לא ניסיתי אותו לפני, או שזכור לי. וזהו, כאילו אנשים שטובים איתו טובים איתו, אנשים שלא טובים לא טובים. וואלה בסדר, הוא אחלה שחקן, כמו שאתם רואים. וואלה לקחתי פה גם את המדוזות, וואלה זה היה מאוד מזעזע. הטרי הוא היה קטלני, עליתי איתו האמת מלא גביעים, וגם רציתי לעשות את כל טרנק 30, אבל לא הספקתי, לא היה לי זמן. אבל בסדר, ובסופו של דבר אנחנו נעשה את כל טרנק 30, אז אין מה לדאוג. טוב, המשחק הזה לא נגמר משום מה, וניצחנו כמובן מהסטאר פלייר, וואלה מו, לא שמתי לו שהוא שם בכלל, אבל בסדר. קיבלנו פה 9 גביעים, ועכשיו עוברים לביירון, שנראה אותו קצת, או שנראה את הסקין שלו. וואלה ביירון יש אחלה סקינים, אבל אני לא אבזבז על אף אחד בלי נגוע יהלומים כרגע לפחות. לא יודעת למה יצאתי כרגע, אבל טוב, אני עכשיו שמה את הסמל שחקן המטורף של סקווידוויד. מי שלא זוכר את הסמל שחקן הזה, זה בעצם סמל שחקן מהפרק הזה שסקווידוויד כאילו הפך להיות יפה. ועכשיו בואו נראה את הסקינים. יש לנו את הסקין הזה, וואלה קטלני. עכשיו בואו נעשה איתו משחק ניסיון. עושה לכם ספוילר, אני חושבת שניצחתי. וואלה סקווידוויד הוא גם כאילו סקווידוויד עליק. מורטיס הוא גם שבור, כאילו נחמד, כאילו לרנק 25 כן אפשר להגיע איתו בקלות אני חושבת, אבל כרגע אין לי את סקווידוויד לרנק 25, אבל בסדר, כל דבר בעיתו. טוב, כרגע לא, אני לא באמת עושה משהו, אבל כשסקווידוויד פורץ אז הוא פורץ. וואלה מתתי, אבל בסדר, הוא עוד רגע מת, שזאת פני, נראה לי שזה הבור. יאללה גס שובר אותו, אמור, כאילו במצב שהם היו. בואו נראה. שמעו גס מחמיץ פה בלי סוף. אולי אם הוא ינצח אותו זה יהיה לקי. נו, וואי, שמעו לי טוב. חונק אותי, מה זה?
טוב, לגמרי שולטי ווואלה, לבוא היו תקיעות, אם לא היו לי תקיעות, היינו מפסידים את הסבב, וואלה, אנלאקי יבואו. טוב, עכשיו יש לנו עוד סבב, ויש לי עוד רגע אולטי, אז אני מנחשת שכנראה הלך על מי ששמתי עליו את האולטי, ווואו, למי שיש את ההיפרצ'אט של מורטיס, זה באמת שבור. עכשיו פרצתי את הבואו, שמתי את האולטי, על איך קוראים על ברון. אחלה מהלכים, אחלה מהלכים. בואו נראה מה קורה כאן. טוב, קיט קפץ, וואלה, 3-1, אין לו פני באמת איזשהו סיכוי. כאילו, די מתה, וניצחנו כמובן. איך אפשר שלא. וואלה, הרווחתי 10 רביעים, וסטופ, כלום. אוקיי, אבל בסדר. ווואלה, שמתי לו את הסיכה הזאתי, ושמתי לו עוד סיכות, לא זכור לי, אני עומדת על זה יותר מדי זמן, אני לא יודעת מה אני עושה. טוב, שמתי את הסיכה הזאתי, שוואלה נחמדה מאוד. כמו שאתם רואים, עליתי מאיזה 2,000 גביעים, אתם מבינים? כאילו עליתי המון באירוע הזה, שזה ממש נחמד. עכשיו אנחנו עוד פעם עושים משהו על קרואו, מה זה הדבר הזה? אני לא באמת יודעת, וואלה, כל הסקינים יפים, פשוט הסקינים היפים שלו הם יקרים, וכאילו אני לא יכולה לקנות אותם כרגע. כמו שאתם רואים, זה היה שהאירוע היה רק נגמר עוד שבועיים, אז זה היה יחסית מזמן. ואני חושבת שקניתי את הסקין של סנדי, או שלא? אוקיי, לא. עכשיו אני עוברת למשתמש השני שלי. למה אני לא יודעת. אני חושבת שקניתי פה את הסקין של סנדי או שלא. שמה לא זוכרת. אז וואלה, לא יודעת, מי שזה עוד קרה לו, תכתבו לי, כי לא יודעת אם רק לי זה קרה כמה פעמים שהייתי דווקא בחנות הזאת. כי זה קרה לי כמעט כל פעם אפשרית שנכנסתי לחנות של הבוקספור בפעם הראשונה. טוב, אז חברים, אני באמת מאוד מקווה שנהנתם מהסרטון של הפתיחת ברול פאס. אני מאוד מצטערת ככה וחברים, סליחה שאני מתפרצת, אבל בבקשה תסתכלו על הפלאי הזה, טוב. אם נהנתם כמובן אל תשכחו לשים בסאב ובלייק, זה מאוד יעזור לי, באמת מקווה להתפתח ולהיות עמוד יוטיוב גדול. בסופו של דבר המטרה שלי תהיה, זה לא לתמוך בקוד של מאפין, זה לתמוך בקוד שלי בחנות. ובואו נקווה שזה יקרה מתישהו. This is my dream. אז באמת חברים, מקווה מאוד מאוד שנהנתם, שיהיה לכם אחלה של יום. וזהו חברים, יאללה ביי.